סיכום בנקודות לשיעור מספר 43. בשיעור הקודם למדנו ששליש אמצעי דת תפארת מקבל את רחל, היות והיא שייכת לתפיסה של קבלת אור חוכמה, ואילו לאה, שהיא התקללות מבינה שכולה חסדים, אינה מקבלת את השליש האמצעי. נקודה הבאה. שליש האמצעי זה תפארת, תכתוב. נקודה הבאה. בשיעור זה אומר לנו ששליש אמצעי משותף גם ללאה וגם לרחל, ולכאורה זה סותר את מה שלמדנו בשיעור הקודם. נקודה הבאה. אלא יש לומר שמדבר ממצבים שונים. בקטנות לאה מתפשטת בעקביה גם לשליש אמצעי לתפארת, ואין חשש שהענבה שבה תהיה לגאווה בגלל רצון לחוכמה, היות ובקטנות אין חוכמה במדרגה, אלא הזיווג הוא אחור באחור. נקודה הבאה. במצב הגדלות בו יש חוכמה במדרגה, עקבי לאה מסתלקים משליש אמצעי לתפארת, ורק רחל מקבלתם. ואז זוכה בבית אורות. הן של חסדים והן של חוכמה, כי רק בבית אורות אפשר לבטא את האהבה האמיתית. נקודה הבאה. רמז לכך הוא ואהבת שווה 414 בית פעמים אור. ומה שכתוב את, הוא מרמז שפרט להשם יש גם את רחל, שגם בה יש את האהבה. יוצא שאהבה צריכה את השיתוף של התחתון, והיא לא רק נתינה אלא גם קבלה, והיא קו אמצעי. וזה הביטוי האמיתי של רחל. עד כאן היום, תודה רבה.